חן מספיד דיגיטל. אני בטוח שכולכם היום צריכים כרטיסי ביקור דיגיטליים, הטרנד הכי חדש ל-2024. עד היום עסקים היו מדפיסים כרטיסי ביקור דיגיטלי, היו מבזבזים המון נייר. היום אפשר לעשות את הכל בצורה דיגיטלית ובשתי קליקים בלבד. אז בעצם כרטיסי ביקור דיגיטלי שלכם כולל פרטים על העסק, כולל דרכי התקשרות, תמונות, טפסים להשארת פרטים ללידים ולקוחות, ואת הכל אפשר לעשות אצלנו בחברה בספיד דיגיטל. אז בואו אני אדגים לכם בעצם איך נראה כרטיס ביקור דיגיטלי. זה כרטיס ביקור דיגיטלי על דוגמה של אחד הלקוחות שלנו כבר. מה שניתן לראות כאן זה בעצם את המערכת. תוכלו לראות שיש כאן באמת תמונות, תמונת נושא, לוגו של העסק, את כל הפירוט המלא שבעצם לקוח שרואה את העסק שלכם צריך בשביל להבין אם הוא עושה איתכם עסקה או שהוא ממשיך הלאה. היתרונות בכרטיס ביקור דיגיטלי הוא שיש לכם גם אפשרות להכניס תגובות של גולשים, יש לכם אפשרות ליצור איתם דרכי התקשרות שהם בקליק אחד מגיעים אליכם, וההזמנה היא גם מאוד פשוטה וקלילה. בשביל להזמין כרטיס ביקור דיגיטלי, כל מה שצריך לעשות זה להיכנס אלינו לאתר לספיד דיגיטל, להיכנס לעמוד של כרטיסי ביקור דיגיטליים, תוכלו להגיע לזה מהתפריט הראשי, ולמלא את הפרטים, להכניס את כל המידע שצריך, ומיד לאחר ההזמנה אתם תקבלו אישור הזמנה ואת הכרטיס שלכם לאחר שהוא עבר אישור ובדיקה אצל הצוות המקצועי שלנו בספיד דיגיטל, כדי שאנשים לא יפיצו סתם כרטיסים של פייק.